ערב טוב. השיעור הפעם יהיה מוקדש לקיצור מוחלט של ערב ראש השנה, ראש השנה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים. בעיקר ההלכות, אבל קצת גם כן להסביר אותם על פי הסוד. ובכן, בעזרת השם, ביום ראשון הקרוב, ערב ראש השנה, האדם צריך לזכור לעשות פרוסבול, כל אדם שיש לו בעלי חובות שחייבים לו כסף, גם האנשים שיש להם חשבונות בבנק, כתחילה כדאי שיעשו את זה. בכלל, לגבי חשבונות בבנק, זה לא כך פשוט שמותר להפקיד שם כספים, בגלל נקודה של ריביות וכל היתר עסקה שלהם וכל מה שהם עושים עם הכסף. בוא נגיד אפילו מה יותר עסקה בדיעבד יהיה שווה, אתה שותף איתם בכל העניינים שלהם, הם מלווים בריבית, הם עושים מעשים אסורים בכסף, זה לא פשוט. אדם שבאמת רוצה להפקיד את סיים צריך שיהיה כתוב, שיכתוב איתם סעיף עם ההנהלה, סעיף שרק בעסקים שמותרים לפי התורה הוא משקיע ועל פי יותר עסקה מושלם, זה לא פשוט. בכל אופן, אפילו לגבי חשבון עובר ושב שיש לאדם שם כסף מופקד שם, לפי ההלכה לא צריך לעשות פרוסבול כי זה בא בגדר פיקדון, אבל יש מחמדים לעשות פרוסבול גם לזה, כל שכן אם אדם חייבים לו כסף והוא לא רוצה לוותר על הכסף הזה, אז יעשה את הפרוסבול כמו שכבר הסברתי את ההלכות פרוסבול בשיעור הקודם, וטוב שאחרי הפרוסבול ילווה למישהו שזקוק כמה שקלים, כדי שאחר כך יוכל לשמט אותם, כי הפרוסבול לא תופס רק למה שנעשה לפני הכתיבה שלו, לא להלוואות שנעשו אחר מכן. את הנוסח של הפרוסבול כבר שמתי אותו בצורת מודעה, ביוטיוב, כל אחד יכול לצלם אותו משם, להעתיק אותו משם. אם אדם אין לו מי שיקנה לו ויעשה את כל הדברים כמו שצריך, יכול רק את החצי השני של הפרוסבול לעשות, רק את להגיד לפני שני עדים כשרים שאין להם שום קורבה ביניהם, לא אליו ולא ביניהם בין שניהם ולא ביניהם לבין הדיינים. ולומר להם את הנוסח, הבוא עליי עדים שאני מוסר כל מה שאת כל חובותיי לבדין פלוני, פלוני ופלוני, עדיף שיהיה בדין שהוא לא משוחד, שהוא לא קשור לפוליטיקה, לא מזוהה עם איזו מפלגה כלשהי. ובטח לא לבתי דין של הרבנות, הם לא נראה שהם שווים לזה לפי הדבר, צריך בדין חשוב, הם לא נקראים בדין חשוב. טוב. על כל פנים, לעשות את הקטע הזה, למסור אותו ושיחתמו העדים, רק על החצי השני, בלי לעשות את הקניין של קרקע וכו', אם אין מי שיודע לעשות את הלכות קניינים שם, צריך כלב של קונה, לא כלב של מקנה, העדים צריכים לקנות ממנו בקניין שלהם, אז לפחות את החצי השני, זה ירוויח שלגבי האלה שיש להם קרקעות שיוכל הפרוסבול יעבוד לגביהם, לגבי לווים שיש להם קרקעות. שנת השמיטה אומנם מסתיימת, אבל הלכות שמיטה לא מסתיימים. הלכות שמיטה עוד תלווה אותנו כל השנה הבאה. במשך השלושה חודשים או ארבעה או חמישה חודשים הראשונים לגבי ספיחים, איסור ספיחים, ולגבי הפירות גם עד תחילת שנה הבאה שיגיעו הפירות של השמינית לשוק. בינתיים כל הפירות שיגיעו הם שייכים לשנת השמיטה ויש להם דין קדושת שביעית על כל ההלכות שלו, ויש הלכות ביאור שעוד אסביר אותם בהמשך, כרגע זה עוד מוקדם. ואיסור ספיחים זה לכל ירק שצמח
באיסור, כמו שהסברתי כבר בהלכות שמיטה, מה אסור ומה מותר. כל ירק שצמח באיסור, אסור לאכול אותו לעולם. זה לא שאחרי השמיטה פוקעת האיסור שלו. בין בארץ, בין בחוץ לארץ, אם אדם נמצא אפילו בקצווי תבל, ויש לו ירק בשימורים, שהגיע אליו דרך שימורים, וכל מיני סלטים למיניהם, שנעשים עם חומרי משמר, שמחזיקים מעמד, והוא יודע שיש שם ירקות שהם מגיעו דרך היתר מכירה, אז אסורים באכילה לעולם, אין שום היתר. מה שרבותינו אמרו שחמי חנוכה של שמינית ואילך מותר לאכול ירקות, הכוונה שאנחנו לא יודעים אם הירקות האלה הם גידולי שביעית או שמינית, אנחנו מסופקים, ולא מדובר בסלטים ודברים כאלה שהם מוקפאים, או ירקות מוקפאים, חומרי משמר וכדומה, אלא ירקות בשוק, ירקות טריים. אז מחנוכה ואילך, אם הרוב, בדרך כלל רוב הירקות הם כבר שייכים לשנת השמינית, לכן מותרים. אבל אני בהמשך אסביר לכם כל ירק וירק פחות או יותר מתי זמנו בשוק. יש ירקות שזמנם אסור גם כן עד, כמו בצל וטפחי אדמה, אסור עד אדר וניסן גם כן, עד שיגיעו החדשים. יש גם כאלה שמגיעים מקירור וכדומה, כל זה בהמשך. כעת נבוא להלכות ראש השנה. דבר ראשון, חשוב מאוד ללכת למקווה. לפי אדם שרוצה קדושה, טוב שילך למקווה, לפחות כל פעם שהוא נטמע, ונטמע הכוונה גם כשקיים מצוות עונה עם אשתו, גם כן, לפי ההלכה הוא נטמע, וטוב שילך בבוקר מיד למקווה, אחר כך לטבול, כדי להיטהר. זה לא חובה מההלכה, בגלל שלא מקיימים, זה נקרא תפילת עזרה, שבהמשך חכמי ישראל שלא יכולים לעמוד בזה, ולא קבעו אותה כחובה, ביטלו את החובה שלה, אבל כל אדם שרוצה קדושה, לפחות לשמור על עניין של תפילת עזרה, שזה התפילה שהזכרתי עכשיו. ערב שבת תמיד יש עניין גדול ללכת למקווה, מעריך בזה הזוהר, מעריך בזה הקבלה, רבנו ערים, מעריך בזה המון כוונות גם במקווה הזה. יש עניין גדול לטבול במקווה, בערב שבת לכבוד שבת, ולטבול פעמיים, תפילה ראשונה או שני תפילות ראשונות, לסלק מעליו את הנפש של, בגדי הנפש של החול ואת הרוח של החול, ולקבל את הנפש והרוח של הנשמה בעוד שתי תפילות. קודם כל נפש, לסלק את הנפש של החול, בגדי הנפש של החול, ולקבל נפש יתרה בתפילה השנייה, בשלישית לסלק את הרוח של החול, ולקבל בתפילה הרביעית את הרוח של שבת קודש. זה המינימום של התפילות. בראש השנה יש עניין, אדם הולך למשפט, יום הדין, גם יום טוב יש עניין יותר גדול ללכת למקווה מאשר שבת, מבחינת הערך של סודות מסוימים, שבת ולטור גדולה מאוד מבחינות של סודות של השבת, אבל מבחינת יום טוב יש עניין, כמו שיש עניין בבקדש יום טוב שיותר מכובדים מבקדי שבת, יש גם עניין מסוים במקווה של יום טוב שלא שייך אותו בשבת. לכן, בפרט בראש שנה שאדם עומד בדין כדי שלא יודע מה נטמע, מה לא היה תמי, באיזה דברים נגע, לא נגע, אז טוב מאוד שילך למקווה. בפרט אם אדם נוגע באנשים, נותן לחיצת ידיים לכל מיני אנשים, שבוודאי הוא נטמע, אין ספק. אדם שלוחץ ידיים לאדם שבעל נידה, כל השבעה ימים בזמן שהוא בעל נידה, הוא תמה. וגם אחר כך, אם הוא לא טבל, הוא תמה, שמתמה כל הזמן. את מי שהוא נוגע בו, בגוף, לא בדרך בגד, רק יד ביד, גוף בגוף. אז אדם צריך לבוא באמת ללכת לראש השנה, לעמוד ביום הדין ולהתפלל כשהוא תמה, שהוא לחץ יד לבועל נידה. לכן כבר אמרתי לכם הרבה פעמים, הלחיצת ידיים לגברים זה נגד היהדות. הרב אלפנדר יאללה בשלום היה תמיד צועק לא ללחוץ ידיים לגברים. זה נגד התורה. מה פירוש נגד התורה? נגד התורה לא שזה אסור, אלא שזה רק פשוט מאוד מכשיל. לא רק בגלל שאמרתי כעת שהאדם נוגע באדם שבעל נידה, ולצערנו היום יש כאלה הרבה שבועלי נידה מחוסר ידיעה בהלכות נידה,
בואו לא נדבר כעת על אלה שמנהוגים באלה שלכתחילה במזיד מועלי נידות, אלא אפילו באנשים תמימים ופשוטים שלא בקיאים בהלכות ויכולים להיכשל בהמון נידה. אדם שנתן לו יד, שנגע בו במגע של גוף, יד עם יד וכדומה, הוא נטמא. אדם כזה בטומאה כזאת בא להתפלל, זה חבל, אז צריך לטבול. חשוב מאוד הטבילה הזאת. ולכן אדם צריך להיזהר, מה שאני אמרתי שזה מהתורה לא טוב, בגלל שעוד מעט בזה לשם, משיח מגיע, הזמן יותר מדי קרוב ממה שאתם חושבים, והלכות תועה וטהרה יגיעו עוד הפעם, ואז אפילו במקווה אי אפשר יהיה להיכנס במקוואות שלנו של היום. עד שיעשו מעקה תוך המדרגות, מעקה, ירידה אחת ליורדים, עלייה אחת לעולים, שלא יגעו אלו באלו, שלא יטמאו אלו את אלו. עד כדי כך. מה שווה אדם טבע במקווה ונגע בו אדם שיורד כעת למקווה וטימה אותו מחדש. בכל המקוואות יתקינו מעקות להבדיל בין היורדים לעולים, כל שכן ברחוב אף אחד לא ייתן יד לשני, אף אחד לא יעיז לתת יד, הוא לא יודע אם השני טמא או טהור, רק כשהוא נמצא יחד איתו בהר הבית או בירושלים, כששניהם טהורים ואוכלים ביחד מעשר שני, אז הוא יודע ששניהם טהורים, אין בעיה. אבל ככה, מה הוא יחשוט אותו, אתה טמא, אתה טהור, אני אתן לך יד, אני אתן לך יד, לא יראותי ידיים. זה לא מנהג יהדות. טוב ללמד ולחנך מילדות. כבר את כולם, את הילדים ואת הילדות, לא נותנים ידיים. לא בנים לבנים ולא בנות לבנות. ככה גם כבינתיים ניצלים מאיסור של לתת יד, גבר לאישה וכדומה. זה צריך לעקור ושרש את המנהג הזה של כל הילדות האלה שמתחבקים ומתנשקים ונותנים ידיים. רחמנא ליצלן. אז הנה הדרך. אז לכן המקווה הזה, כדי שאדם בטהרה הזאת יגיע לתפילות ביום הדין לפחות, חשוב מאוד המקווה. אני אמשיך כעת בקיצור את ההלכות לגבי הנרות. צריך להכין נר של 48 שעות שיהיה דולק, כי שני ימים של יום טוב שלוש שנה הם כמו יום טוב אחד ארוך, ואסור לגבי כמה הלכות, לגבי כמה הלכות הם לא שייכים, שני ימים נפרדים, כמו שאסביר בהמשך. אבל לפחות הם שני ימים טובים, שבשניהם אסור להדליק אש מגפרורים, לייצר אש, אלא מאש דולקת, לכן צריך להכין בצד נר של 48 שעות שתדלוק, שיהיה לו תמיד אש, גם להדליק נרות של אל שני, וגם כן, אם הוא ירצה להשתמש באש בכל צורה שהיא, שתהיה לו אש מונחת תחת ידו. מי שמדליק נרות, נרוניות וכדומה, או נרות שמן, אין בעיה, אבל מי שמדליק נרות רגילות, וביום טוב אסור למחק. יש איסור ממחק, אחד מטל מלאכות שאסורות זה ממחק. דרוש ממחק זה ממיס משהו, כדי לסתום בו נקב, או כדי להדביק דרכו, או לעשות פעולה בהמסה שהוא ממיס את החומר הזה. לכן, כשאדם רוצה להדליק נרות, הנרות הגבוהים האלה שמדליקים באופן רגיל, הוא מדליק בדרך כלל את החום מתחתם, מדליק גפרור מתחתם, קצת לחמם אותם, כדי להדליק אותם לשיש, או לקערה, או לצלחת שבהם הוא מדליק. את זה אסור לעשות ביום טוב. אז כדי להכין, אז כשהוא עושה את זה ביום, ערב יום טוב לגבי ליל יום טוב ראשון, אין שום בעיה. אבל איך יעשה את זה לגבי ליל יום טוב שני? אסור למחק. לכן אדם שכזה, או שידליק בנרות שאין בהם ייחוק, על ידי שיקח נרוניות או וכדומה, או שיכין כבר מיום ראשון, מערב ראש השנה, יכין עוד שתי נרות דבוקות כאלה שיהיו מוכנות לו לגבי ליל שני. ואם הוא שכח ויש לו רק נרות גבוהות, הוא לא יכול להדליק אותם בלי להעמיד אותם, יעמיד אותם בתוך כוסות, בלי למחק. אין שום אפשרות למחק ביום טוב.
לגבי הקידוש אין לי מה להאריך, לא לגבי תפילות, לגבי התפילות כולם כבר יש את הסידורים, יש את הכל, הכל מסודר, הנוסח בסידורים, היום כל המחזורים, כל אחד לפי המנהג שלו כבר מסודר, אין מה להיכנס לדברים האלה, אבל רק לגבי דין של המלך הקדוש, שצריך להקפיד בזה, נכון, בראש השנה בדרך כלל אדם אוטומטית, כשהוא קורא את כל הנוסח, הוא מגיע למלך הקדוש, הוא לא עוד מתרגל כמו כל השנה להגיד האל הקדוש. אז אם הוא מסופק, אם אמר המלך הקדוש או האל הקדוש, אנחנו מניחים שהוא אמר המלך הקדוש. רק בראש שנה וכיפור. בסרט ימי תשובה, ההלכה שונה. אבל אם הוא בטעות יודע שאמר האל הקדוש, הוא לא יצא ידי חובה, חייב לחזור. ולומר המלך הקדוש, אם הוא כבר אחרי שאמר האל הקדוש עברו כמה שניות שיכול להגיד בהם את המילים שלום עליך מורי, אז לחזור את תחילת הברכה הראשונה מחדש את כל העמידה כדי להגיד המלך הקדוש קדימה. לגבי התפילה אני חייב לומר משהו, כי זה ממש חורי הדבר. יש מה שנקרא המצאה של גבאים, וזה פתיחת האיכה של הפרנסה. הדבר הזה הוא גזל, הוא שקר, הוא רמאות, הוא נוכלות, הוא טיפשות ובערות. אין דבר שכזה בעולם, לא היה ולא נברא. עד לפני 50 שנה בכלל לא פתחו את ההיכל כשאמרו את לדוד מזמור. לפני 50 שנה התחילו לפתוח אותו בלי מחירה, כי אין בזה עניין. רק רצו להגיד את המזמור הזה, יותר להרגיש את... כשאומרים אותו להרגיש יותר רגש, אז פתחו את ההיכל. פתאום הגבאים המציאו מזה, פתיחת ההיכל של פרנסה, מי שפותח אותו מקבל פרנסה. אולי הוא יקבל פרנסה בזכות הצדקה שהוא תרם לבית הכנסת כמה שקלים, אבל לא בגלל שהוא פתח את ההיכל ואמר לדוד מזמור. זה דברים בטלים ומבוטלים. אין דבר שכזה, וזה מי שחושב שהוא עושה בזה, הוא פותח כדי לקבל פרנסה, שידע מראש שהוא שם את כספו לא על מטרה נכונה. עדיף שיקנה עלייה לתורה מאשר יקנה פתיחת ההיכל של פרנסה. עדיף שיעשה בזה כפרות לאשתו ולבנה וייתן לצדקה, מאשר יקנה לזה פתיחה לפרנסה. הוא רוצה לתרום לבית הכנסת, זה משהו אחר. אבל אם הוא מרמה את עצמו שעל ידי זה מי יודע ייפתחו לו כעת שערי שמיים וייכנסו לו כעת מרובות השמיים ויפלו לו דולרים, שידע שכל זה המצאה שלא הייתה ולא נבראה. בקידוש יש נוהגים לפני הקידוש כל מיני מילים טובים לברכה, בנוח מצא חן בעיני השם וכדומה, כל אחד יגיד כמנהגו. הקידוש, הנוסח הקבוע של הקידוש, הוא מופיע בסידור. שהחיינו אומרים בשתי הלילות, אין צורך בפרי חדש בלילה השני, גם בלי פרי חדש. שתי הלילות, אדם אומר שחיינו אותו דבר, בלי לדלג שום מילה, כולל, אומר קידוש, כולל השחיינו. יש עניין לאכול את הברכות האלה של רוביה וסלקה וקרתי ו... תמרים, הדברים האלה שמופיעים בסידור יש עניין באכילתם, הם מוזכרים, חלק מהפירות והירקות האלה מוזכרים בגמרא מסכת אוריות. אביי אמר שטוב לראות אותם, יש נוסח לראות אותם, יש נוסח לאכול אותם, לכן גם אם אדם לא יכול לאכול אותם מכל סיבה שהיא, טוב שיהיה על השולחן שלו רק שיראה אותם גם כן, מספיק. אם הוא רוצה יכול לאכול, שיוכל. עכשיו, לאין לאכול אותם אחרי הקידוש לפני נטילת ידיים. זה רק יוצר בעיות של ברכה אחרונה שיכולים לגרום
לספקות בהלכה, וזה לא פשוט. זה גם כן קשור להרבה עדות שרגילים אחרי הקידוש לקחת ככה, לפתוח את התיאבון לפני הנטילה, לוקחים כל מיני צנון וכדומה, מתחילים לאכול. גם פה יש בעיות בהלכה. גם אצל התימנים יש ג'עלה, שלוקחים כל מיני סוגים של פיצוחים וכדומה לאכול לפני האוכל. בסוף נכנסים לבעיה של אם לברך ברכה אחרונה או לא לברך ברכה אחרונה. לכן עדיף שלעשות את הדברים האלה רק לאחר המוציא. לאחר המוציא. ואם הוא אוכל אותם עם לחם, אז אין ברכה עליהם. רק יגיד תהי רצון וחלס. אם הוא אוכל בלי לחם, אז יש עליהם את הברכות של, על אחד מהם האדמה ועל אחד מהם העץ, לפי הסדר שעץ קודם לאדמה, וזהו. וגם כן, אם יש שם שבעת המינים, כמו שלוקחים גם תמרים וגם רימונים, אז התמרים קודמים לפי ההלכה. טוב. יש עניין גדול לפי רבנו הארי, לומר את ארבעת פרקי המשניות של מסכת ראש השנה בשתי הלילות. ולכוון. בכל פרק, בפרק הראשון יכוון י' של הוויה א' של הדנות. לחבר אותם. בשני, ה' של הוויה עם ד' של הדנות. בשלישי, ו' של הוויה עם נ' של הדנות. ברביעי, ה' של הוויה עם י' של הדנות. לחבר אותם, יש בזה סוד גדול מאוד, לקרוא אותם מילה מילה, ומי שיכול להבין לפחות את משמעות של המילים, זה חשוב מאוד, כי אחר לימוד של לקרוא אותו בלי הבנה, כמעט ואין לו ערך. שתי ימים של ראש השנה הם כמו כל דיני יום טוב, שמקפידים במוקצה יותר מאשר בשבת, כמו ההלכות שכבר הסברתי לכם בים טוב הקודמים. את ההלכות יום טוב אני לא צריך לחזור מחדש, יש לכם אותה מהלכות שבועות וכדומה ופסח, לכן אין עניין לחזור עליהם. אלא מה? היות ופה גם אנחנו אנשי ארץ ישראל עושים יומיים יום טוב, מה שאין לנו כל השנה כולה, פה יש לנו יומיים יום טוב, הראשון דאורייתא והשני דרבנן, והקדוש ברוך הוא רצה שככה יהיה, שהראשון יהיה דאורייתא והשני דרבנן, ושיעשו את שניהם. במסכת עירובין בירושלמי כתוב שנביאים הראשונים תקנו את זה. נביאים הראשונים זה כולל את משה רבנו. משה רבנו תיקן כבר לישראל שברגע שיכנסו לארץ שיעשו יומיים. מדוע? כי היו מוכרחים לעשות יומיים מספק. אף פעם לא ידעו מתי חל ראש השנה. רק בירושלים שבאו עדים לקדש את החודש, ידעו אם היום או למחרת. כי זה יוצא ביום ראשון של החודש. ביום ראשון של החודש, אף אחד לא יכול לדעת. היו כבר מספק, כולם עושים בליל 30 של אלול, היו כולם נכנסים בית הכנסת, מפעלים תפילה של חג, וחוגגים אותו חג. ואם למחרת באו עדים בירושלים, אז עשו רק יום אחד חג. אבל אם לא באו למחרת עדים, או שבאו עדים מן המנחה ולמעלה, עשו יומיים, גם בירושלים. ובכל העולם שלא ידעו, מספק היו חייבים לעשות יומיים. זה הסוד של הפסוק בכסה ליום חגנו. מה זה בכסה? אומרת הגמרא, איזה הוא חג שהחודש מתכסה בו. הווה אומר לו ששנה. ככה רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה, שכל ישראל יעשו אותו יומיים מספק, ולא יום אחד בוודאי. אז אפילו בימינו שיש לנו לוח קבוע, אנחנו ממשיכים לעשות אותו כמו שנהגו אבותינו בלי שום הבדל. כי יש לזה הרבה הרבה סודות, לא רק לפי הטעם הפשטי. יום הראשון זה הפנימיות, יום שני זה החיצוניות, יום הראשון זה בלאה, זה דינה קשיה, יום שני זה ברחל. בכל אופן, דינה רפייה יותר, יש לזה, לכן, שני ימים של טוב שלוש שניים הם כמו יום אחד ארוך לגבי כל ההלכות, חוץ מדבר אחד, שאסור להכין מיום ראשון ליום שני. זאת אומרת, ביום ראשון של ראש שנה אי אפשר להכין אוכל לצורך הערב. כי זה דאורייתא והערב דרבנן. אי אפשר אפילו לשטוף את הצלחות.
גמרו לאכול ביום טוב, ישארו את צלחות לא נקיות עד שיגיע ליל יום טוב שני, ואז ישטפו את הצלחות לצורך יום טוב שני. וכל שכן אוכל. אי אפשר להכין ביום ראשון שום אוכל, לא סלט, ובטח שלא בישולים, מיום ראשון ליום שני. אם אדם טעה והכין, זה מותר באכילה, אלא שעשה איסור. יש לנו שופר בשני ימים של ראש השנה, נשים פטורות משופר, לא חייבות לשמוע שופר בכלל. אישה שיש לה ילדים קטנים וקשה לה ללכת לבית הכנסת לשמוע שופר, תשב בבית, תגדל את הילדים, תתפלל בבית, אין שום בעיה בזה. אם היא רוצה ללכת לבית הכנסת כדי להתעורר בתפילה ובכל, תבוא עליה ברכה, בתנאי שהילדים הקטנים שלה לא יישארו לבד, מוזנחים, ושלא תביא את התינוקים שלה לבית הכנסת כדי להפריע לציבור בתפילה שלהם על ידי הבכיות של הילדים. בשופר אנחנו מבדילים בין יום ראשון ליום שני, שביום ראשון מברכים שחיינו, ביום שני לא מברכים שחיינו על השופר. זה ההבדל. זה לא כמו הקידוש שבשני בשתי הלילות אומרים שחיינו, אלא השופר אנחנו מבדילים בין שניהם. לגבי שופר, יש הרבה תוקעים שהתקיעות שלהם פסולות. אני שומע תקיעות כשאני עובר בראש השנה עובר ברחוב, שומע את התקיעות, נקרא לי הלב לשמוע שציבור שלים לא יצאו ידי חובה. צריך לחפש בעל תוקע שיודע את כל לפי ההלכה, יש בזה המון הלכות בתקיעות, זה לא סתם להשמיע קול. יש עניין מתי לנשום, מתי לא לנשום, יש עניין של 18 תרומיתים ותשעה תרומיתים, ואיך להגיד אותם ואיך לעשות ביניהם, אם טעה, מתי הוא חוזר לכל התקיעה מראש, מתי הוא לא חוזר מראש. אלה הלכות, הלכות שופר, הם לא הולכים ברגל. וזה למעשה עיקר העניין של ראש השנה. הגמרא אומרת שתקיעת שופר בראש השנה זה כמו הכניסה של כהן גדול לתוך קודש הקודשים ביום הכיפורים. להקטיר את הקטורת. ככה ערכה. תקיעת שופר כלפני ולפנים דמי. זה ראשון הגמרא. יש בזה דברים עצומים מאוד. צריך שיהיה כהלכה, לכן ללכת לבית כנסת שבו יש תוקע שיודע את ההלכות, עדיף משלכת לבית כנסת שיש בו חזן שיודע לחזן. התקיעת שופר היא העיקר. ביום ראשון של ראש שנה אנחנו נוהגים לעשות תשליך, זה כבר מופיע בסידורים איך עושים אותו. צריך לעשות אותו ליד מקום של מים. המקומות, אנשים שיש להם מחוץ לעיר או קרוב לעיר, בריכה וכדומה, זה מקום חשוב ללכת שם לעשות את זה. אבל אם אין מקום שכזה, אפשר גם לעשות אותו בדיעבד ליד המקווה של הכלים. ברוך השם, כמעט בהרבה עיירות יש מקום למקווה לכלים, ששם יושבים וזה מחוץ לבניין, מקום נקי, אין שם עניין של להגיד דברי תורה, כן או לא, אפשר לעמוד ליד המקווה של הכלים. בירושלים היינו נוהגים ליד הבורות לעמוד, כשהבורות היו מלאים מים. היום אנשים עדיין הולכים לבורות, כשהבורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים, אין מה ללכת אליהם. הולכים לבור ריק, והבור ריק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. בשביל מה הולכים אליהם אני לא יודע. צריך ללכת רק לבור שעדיין יש בו מים. בורות כאלה יש מעט מאוד עדיין בירושלים, הם נוהגים ללכת אליהם, אבל לא לבור ריק. לכן, במקום שאין מצב של מים, כמו שאמרתי, המקוואות של הכלים הם הדבר הטוב ביותר. יש מקומות שאין להם שום דבר מה לעשות, לוקחים דלי, שמים בתוכו מים ועושים עליו תשליך. זה, איך אומרים, אחסן מן בלש. יותר טוב מכלום. זה לא, זה טוב בשביל הזכר הדבר. אבל התשליך זה לא שייך רק לראש השנה. יש לו עניין חשוב מאוד בראש השנה, ביום ראשון של ראש השנה, אחרי חצות היום. אבל זה זמנו כל השנה, לכן אדם שלא הצליח בראש השנה יעשה אותו בכל עשרת ימי תשובה,
ובכל השנה כולה זה טוב. תמיד אדם הולך ליד מקור של מים, שיעמוד ויגיד שלושת הפסוקים. עיקר התשליך זה להגיד את הפסוק מי אל כמוך נוסר מוברבש אשת נחלתו, לא יחזיק על הדפות, הפסוק הזה, להגיד אותו שלושה פעמים. זה עיקר התשליך. כל מה שנהגו להוסיף את קטעי הזוהר וכל הדברים האלה, זה חשוב מאוד. אבל עיקר התשליך הוא הפסוק הזה שלוש פעמים, יש בזה הרבה סודות לפי הקבלה, הרבה עניינים גדולים מאוד של מיתוק הדינים, שמי שיודע לכוון את הכוונות האלה, זה ממש יכול בזה לעשות דברים נפלאים מאוד. ההבדלה במוצאי יום טוב שני, זה הבדלה כמו כל יום טוב, שזה רק שני ברכות בלבד, ויש להזדרז השנה עם הסוכה יותר מאשר בכל שנה, ומיד אחרי מוצאי שנה להתחיל את הסוכה. אלא אם כן הסוכה שלו, כל המלאכה שלה לוקחת 10 דקות שהוא מרכיב דפנות קיימות, זה משהו אחר. אבל אז יכול גם לעשות מוצאי כיפור. אבל ככה, היות יש לנו שבת בין כיפור לסוכות, אז אין כמעט זמן לעשות את זה, הזמן מאוד לחוץ, כדי להתחיל כבר להקפיד לעשות, להתחיל כל ענייני הסוכה, מראש השנה. ממוצאי ראש השנה, מתפילה של חול הראשונה, יש לנו כבר ברכת המלך הקדוש והמלך המשפט. המלך הקדוש, שמה יש סוד גדול בסוד השכינה לאה, המלך המשפט יש שם סוד גדול של הקדוש ברוך הוא יחד עם השכינה רחל, סוד של הארות, של מיתוק הדינים, שזה חשוב מאוד להגיד אותם, ולכן זה מעכב. אם אדם לא אמר המלך הקדוש, כבר אמרתי שאם הוא לא בטוח שאמר, כמו שלא אמר. מסתמה הלך בנוסח של הלשון שלו ואמר האל הקדוש. מספק, הוא חוזר. לאן הוא חוזר? אמרתי. אם הוא תוך שנייה נזכר, אומר המלך הקדוש, מסיים, העיר הקדוש, המלך הקדוש. אבל אם כבר עבר זמן של דיבור, של שלושה מילים, הוא חוזר לתחילת העמידה. יש עניין לפי הקבלה לאכול לחם בלילות של 10 ימי תשובה. יש בזה סוד. בצום של ביום, מי שיכול לצום, ולאכול לחם בערב, אין קשר בין אחד לשני. והצומות של 10 ימי תשובה צריכים לבוא בחשבון שבן אדם שיודע שזה לא יחליש אותו יום הכיפורים. לא בגלל הידור של צומות ב10 ימי תשובה יכול ביום הכיפורים להסתכן ובסוף יצטרך לאכול בו. אדם שיודע שהוא חסון, שהוא בריא, שהוא יכול, ורוצה אותנו ב10 ימי תשובה, אז ידע דבר אחד. שיש צומות שהן תיקון לנשמה. הצומות האלה הן צומות שגורמים לכך, אני צריך פה לעמוד לכם את הנקודה ולהסביר לכם. התיקון שכתוב בשדה תפוחים, מה תפקידו? הרי התשובה מספיקה גם בלי תיקונים. מה זה המצאה של רבנו ארי בתיקונים? מה זה המצאה של הרוקח כבר לפני 900 שנה, כל מקובלים של בגרמניה, כל המקובלים הגדולים שהתחילו עם כל מיני סיגופים ודברים. אנחנו מוצאים את זה גם בגמרא. בגמרא כתוב שבשביל מילה אחת שלא כל כך כבוד שאמרו רבותינו, צמו תעניות עד שהושחרו שיניהם מתעניות. הכוונה, אלפי תעניות היו צמים. רב הונא פעם מתהפך רק הרצועה של התפילין, צם 40 יום. למה? אם אדם על רצועה של תפילין שהתהפכה בשוגג צם 40 יום, מה יעשה אדם שהלך לבעל נידה במזיד? או שהוציא את זה לאבטר במזיד? שיביא לבד קל וחומר מה צריך לעשות. ולמה הם עשו את זה? אם בהלכה מספיק תשובה, כמו שמלמדים את כולם, אתה בעל תשובה, אתה כבר נקי, אתה... זה לא כתוב, זה כתוב לגבי גר. גר שהתגייר כקטן שנולד תמיד, בעל תשובה שחזר בתשובה הוא לא כמו קטן שנולד. כל הכתמים עליו, רק ברוך השם שהוא ילד טוב שחזר בתשובה, יותר הוא לא שובר ולא חותך.
אלא מה? שהתשובה גרמה לו שיהיה אהוב לפני המקום. אתמול היה סנוי לפני המקום, היה מאוס, משוקץ לפני הבורא יתברך. אדם מאוס, עכשיו הוא מחובב לפני הבורא. אפילו שהוא עוד לא עשה תיקונים. עצם התשובה, עצם הערעור של החרטה, כבר מיתק מעליו הרבה דינים, כבר גרם לכך שהוא אהוב לפני המקום. עכשיו גם פה, כמה שהוא מתוודא יותר, מתחרט יותר, ושב יותר, הוא יותר אהוב לפני המקום. יש הבדל בין לבקש סליחה, ויש בין סליחה מכל הלב, ועוד. כל זה בא מבחינת הקשר עם הבורא. כל בעל תשובה מתקשר עם הבורא, וזה נפלא מאוד. הוא כבר נהיה אהוב לפני המקום, בלי תיקונים, בלי כלום. אם התשובה היא אמיתית, אם החרטה היא אמיתית, מספיק. אבל הבן אדם כשחטא, הוא פגם בעולמות העליונים. למה זה חטא? למה התורה אסרה את זה? סתם? סתם החליט הקדוש ברוך הוא, אל תעשה? לא. היות והאדם הוא צלם ודמות של העולמות העליונים, בצלם אלוהים עשה את האדם, צלם אלוהים הכוונה הסדר של העולמות העליונים, כל מה שהתורה אסרה, זה בגלל שזה פוגם למעלה בדמויות, מה שאנחנו עושים פה זה פוגם למעלה בעולמות, כשאנחנו מנענים פה יד, מתנענים כל העולמות למעלה, אדם לא יודע את זה. כל נענוע יד, כל מבטא פה, כל קריצת עין, אתה עושה פה למטה במסך, אתה מפעיל למעלה את החללית. כל נענוע קטן במסך פה, גורם שם למעלה בחללית לשינויים של קילומטרים. הנשמה שלנו לא פחותה מחללית שאנחנו פה מנענים אותו במסך שנקרא גוף ונפש שלנו. אז כשאדם חטא, הוא חתך למעלה פגם בעולמות העליונים, הפריד חס ושלום בין היוד להה או בין ההה לבב, או בין עולמות וספירות כאלה ושמות כאלה, על זה הוא צריך לשלם. גם אהוב צריך לשלם. אין חוכמות. גם רבי עקיבא שילם. אין מה לעשות. כל אחד ואחד שילם. כל אחד לפי בחינתו היה צריך לשלם. מה? רבי עקיבא מת על קידוש השם. למה? למה היה מצפה כל ימיו מתי יבוא לידי ואקיימנו? הוא רצה באמת לתקן את עצמו מכל מה שהיה לו. מגלגולים קודמים או מ-40 שנה הראשונות שהיה מארץ. למרות שהרביץ תורה בעם ישראל, הוא ידע שכל דבר של תיקון בעולם הזה וכל סבל, זה רק מזכך יותר. כי זה מתקן את העולמות העליונים. זה עניין של קשר של כל העולמות העליונים, שעליהם לא יעזור שום דבר. לא לימוד תורה, ובטח לא כל המשוגעים האלה שנוסעים לאומן מגדלים פאות וחושים שילכו לשם עם הפאות שלהם, יעברו על כל התורה כולה וכבר גמרנו, יקבלו את ה... את, ה, את העולם הבא, דברים בטלים ומבוטלים. הם לא מבינים מה אמר רבי נחמן. הוא אמר שאם אדם ישוב בתשובה באמת, וילך אצלו ויעשה מה שאמר, הוא ישתדל לעזור לו למעלה. אבל לא הולכים שם ועושים שם, אומרים כל מיני יסבד מנן. יותר טוב לשתוק. איך אפשר שם לסמוך על אנשים שם שהם הולכים, אנשים קלי דעת, שחושבים ששם הם... כבר התחפרה עם עוונות בגלל שנסעו לשם, ואדם אחד אומר לי, אני לא עושה תיקונים, אני נוסע לאומן, שוטה שבשוטים. זה לא לזה התכוון רבי נחמן. הלכו, שינו, סילפו את דעתו, סילפו את כוונתו. מה הדברים האלה? מה כל זה? על כל פנים, כל העניין הוא אומר רבנו, הרי אפילו לימוד תורה, אפילו כשזה דבר הכי גדול שיכול, אין לנו אל יותר גדול מלימוד תורה, כל מילה שאלה יקרה היא מפנינים, וכל חפצים לא ישבו בו אפילו חפצי שמיים. כשאדם חטא, הוא צריך לעשות את התיקונים, לצלף את חברת עולמות שניתק אותם, שקלקל בהם, אין מה לעשות. לזה עשרת ימי תשובה, אין בזה משהו ייחודי יותר, אלא דרשו השם להימצאו קראו באותו קרוב, ברור אם הוא עושה את התיקונים בעשרת ימי תשובה,
שזה 24 שעות, כמו שכתבו המקובלים וכל הדברים האלה, זה אפילו שיש עניין לאכול בליל, בלילות של עשרת ימי תשובה, אז אם הוא עושה תיקון מושלם, אז הוא עושה תיקון, ברור שהתיקון יש לו ערך לתקן את הנשמה שלו, בזמן של תיקונים. אבל יש עניין אחר, שאם אדם צם בעשרת ימי תשובה, חוץ מערב כיפור שאסור לצום בו, וכמובן ששבת שאסור לצום בו, בשאר עשרת ימי תשובה אם אדם צם, כל יום מכפר לו על מה שהוא חטא כל החיים שלו באותו יום. זה לא מכפר כדי לתקן את העולמות למעלה כדי שיקבל עולם הבא, בפירוש לא. זה רק מכפר לו שהוא נהיה יותר אהוב כלפי הבורא, ומקילים עליו בעולם הזה בכל הדינים שצריכים לקבל, או שהוא צריך לקבל בעולם הזה איסורים. זה לא ינציל אותו משום עונש למעלה שהוא צריך לקבל בשביל לחבר את עולמות הקודש שהוא הפריד אותם. אבל זה יעזור לו פה, שאם נגזר עליו פה צרות, משפטים, מאסרים וכדומה, זה יכול להמתיק מאוד את הדברים האלה. אבל כמובן עוד פעם לא על חשבון חולשה ביום הכיפורים. שבת שבין ראש השנה ליום הכיפורים הוא נקרא בשם שבת תשובה. מדוע? כל הגלות שלנו זה בגלל שלא שמרנו שבת כהלכתה. אלמלא ישראל שמרים שבת אחת כהלכתה, מיד נגאלים. יש מקום שכתוב שתי שבתות, יש אומרים שבת אחת. על כל פנים, עיקר הגאולה תלויה בקדושת השבת, בשמירת שבת. ואם אנחנו לא נגאלנו, אנחנו עדיין צריכים להקפיד יותר בהלכות שבת. זה זמן לשבת ולחזור בתשובה שלמה על כל החטאים שלנו, בפרט בענייני שבת. ולחזור בתשובה ביום שבת, זה על ידי לימוד הלכות שבת. כדאי שיקברו בכל בית כנסת, בכל מקום, תמיד חכם שילמד אותם הלכות שבת כהלכתם. תמיד חכם שיודע הלכות, לא לוקחים סתם לאדם שבקושי יודע לקרוא שני מילים בלי להבין אותם. או לקחת ספר בן איש חי וישב אדם שמבין את העניין ויסביר להם את ההלכות לפחות כמו שכתוב שם. דרך אגב, הזכרתי בן איש חי, אני חייב לציין שלדעת מרן, במלך המשפט, גם כן אם אדם טעה, חייב לחזור. נכון שבן איש חי פסק שבמלך המשפט, אם אמר המלך וזכה המשפט לא חוזר, פסק כמו הרמה. כבודו של הבן איש חי הוא עלינו כתר על ראשנו, עטרה על ראשנו, זכותו יגן עלינו. אבל המנהג בארץ ישראל כמו מרן, שחוזרים גם במלך המשפט. ואחרי המנהג וההלכה של ארץ ישראל, אין כלום. גם הבן איש חי בעצמו, אם היה מגיע לפה, לא היה משנה את ההלכה הקבועה כאן. אז לכן, פה בארץ ישראל, יש, צריך גם במלך המשפט, לא כמו שכתוב בכמה סידורים שאינו חוזר, אלא כן חוזר. שאם הוא אמר המלך המשפט, במקום מלך המשפט, מלך אוהב צדקה ומשפט, הוא צריך, והוא נזכר אחר כך באחד מהברכות, חוזר להשיב השופטנו כדי להגיד מלך אוהב צדקה ומשפט. אם הוא כבר סיים את העמידה לגמרי, חוזר לראש התפילה. אלא שפה כדאי שאם זה ימות החול, שיגיד שהוא חוזר מדין ספק נדבה. שאם הוא חייב זה לשם חובתו, ואם הוא לא חייב שיהיה בגדר נדבה. אז לימוד החול שיש תפילת נדבה יעשה ככה, כי יש מחלוקת אם צריך לחזור או לא. למה לתקוע את הראש? נכון שעליך שחייב לחזור כמו דעת מרן, אבל בשביל הכבוד של הבן איש חי ועוד הרבה הרבה גדולי עולם שפסקו כמותו שלא חוזר, כדאי שאם הוא באמצע התפילה אין חוכמות, הוא חייב לחזור. כי אם לא, כל ברכה שהוא ממשיך היא ברכה לבטלה, כשהוא לא אמר את הברכה כסדרה של המלך המשפט. אבל אם הוא כבר סיים לגמרי והוא חייב לחזור, כדאי שבימות החול יגיד שהוא חוזר על תנאי, שאם הוא חייב זה לשם תפילה, ואם הוא לא חייב, לשם נדבה. טוב, לכן שיקחו בשבת הלכות שבת, וישבו ללמוד, כמעט הלכות בבן איש חי, כמעט 99% בהלכות בבן איש חי עם הלכה למעשה. יש אולי אחוז או 2% שמה, שהמנהג בארץ ישראל לא כמו שמה.
לגבי הדלקת נרות, שאנחנו נוהגים קודם כל לברך ואחר כך להדליק, ועוד איזה הלכות בודדות, אבל 99% מההלכות של בן איש חי, זה תורה שלמה שקיבלנו אותה כמו מסיני. אז בשבת שובה אדם צריך יותר להתחיל להיזהר, לקבל על עצמו להיזהר יותר, להתחיל את השנה, אם לא לדבר דברי חול בשבת, הרבה אנשים טועים בזה. מדברים דברי חול, אני קניתי, אתה יודע, אני מתכונן מחר, איך תקנות, אני מתכונן לעשות. הדברים האלה, אם צריך אפצחה ודבר דבר, כל מה שכזו, איך הוא נח בשבת, זה היה מדיבור. איך הוא עשה את המלאכה? ויומר, ויומר יהיו, ויומר אלוקים, ויומר אלוקים. אז הוא נח מהאמירה. אז כשאדם מדבר בשבת, זה כביכול עובר על האמירה. אז צריך מאוד מאוד להקפיד. בכל הלכות שבת, כולל דיבור חול. יש מנהג של כפרות. המנהג הזה, הספרדים לא היו נוהגים אותו. מרן אפילו היה נגד המנהג הזה. היו פוסקים שאסרו את המנהג הזה. עד שבא רבנו ארי ואמר שהמנהג הזה טוב, ושזה חשוב לעשות אותו. אלא מה? שרבנו אמר, ארי, אני מתכוון כפרות בעופות. אלא מה? שרבנו ארי אמר שהזמן של הכפרות הוא דווקא ב9 בחודש לפנות בוקר. בעמוד השחר של ט' בתשרי, זה הזמן של הכפרות. אז כל אלה שעושים בזמן אחר, זה כבר לא כל כך מיוחד במינו, אבל זה טוב. מי שעושה אותו בתנאי, שלוקח אותו לשוחט אמיתי, שבקי בהלכות, ואחר כך מקיים בו בזה מצוות צדקה, ובעיקר הדין מספיק הכפרות, אפילו אם אדם אוכל אותם בעצמו. עצם הכפרה היא היא חשובה. אבל כבר נהגו לתת אותם לעניים, את העופות של הכפרות, וצריך שיהיה שוחט רציני, שלא ייקח מרוב הרבה עופות, הוא עושה מהר והוא לא שם לב איך הוא שוחט. ויש כאלה שהולכים לכל מיני מוסדות, שהם לוקחים את העופות, עושים לו כפרות, הוא משלם את המחיר, ואחר כך הולך, הם ישחטו אותו, יחלקו אותו הלאה. צריך להיות בטוח שלא יש שם הונאה, כי שמעתי שכבר היה מקומות שהיה הונאה, ואת אותו עוף מכרו לארבעה אנשים. אחרי שהוא הלך המסכן הזה, וחשב שכבר שם את הכפרה שם, מכרו את אותו עוף עוד אחד שיצא עליו כפרות, וגם לשלישי וגם לרביעי. צריך להקפיד שלא יהיה הונאה בזה, שהדברים באמת יהיו כמו שצריך. ושהמטלות של הכסף הולכים למטלות שצריך. האמת שעיקר המטלה של הכסף, של פדיון תעניות, או של פדיון כפרות, צריך ללכת דווקא לעניים בלבד. לצורך אכילתם, לצורך הוצאות שלהם. אכילה זה כולל כל ענייני הפרנסה שלהם. יש עניין לאכול דגים בערב ראש שנה בבוקר, ערב כיפור בבוקר, אבל רק בבוקר. אחרי הצהריים אסור לאכול דגים. בטח לא לגברים. נשים יכולות לאכול דגים, אבל לא גברים. למה? זה מרבה את הזרע, ושביחס שלום לא ייקשב בליל כיפור קרי או משהו שכזה. לכן, בבוקר יש עניין גדול לאכול דגים, שזה במדרש מעשה גדול, מביא אותו מרן בבית יוסף, ויש בזה סוד גדול מאוד. תמיד ביום שיש תיקון של אור היסוד מאיר בעולם, יש עניין לאכול דג. לכן, בסודה שלישית, שאור היסוד העליון מאיר בעולמות, יש עניין לאכול דג. ביום תשרי בבוקר, אור היסוד הגדול מאיר בעולמות, בעולמות, בחינת יסוד, יש עניין לאכול בבוקר דג. לגבי כיפור עצמו, כבר המנהג הוא להתעטף בטלית גם בליל כיפור. אבל צריך לדעת שאם אדם מתעטף אחרי השקיעה, לא יברך על הטלית. אם הוא מתעטף לפני השקיעה, יכול לברך עליה. כמו כשהוא מתעטף בטלית, כל השנה כולה. אבל אם הוא יחר והתחיל לקחת הטלית אחרי השקיעה, יתעטף בלי ברכה. כי בלילה אין ברכה על טלית, בשום אופן, רק ביום.
עניין של קל נדרה, אבל רבנו ארי אמר שזה מעלה גדולה לקחת אותו, אבל זה רק כשאנשים באמת יראי שמיים לוקחים אותו, ושזה עניין לאחוז אותו בשעה שאומרים איתו, אומרים את הקל נדרה, יש בזה סוד גדול מאוד לתיקון. התיקון הוא שאם אדם חס ושלום עבר על כמה איסורים, אז זה יכול לעזור לתיקון שלהם. זה טוב, זה תיקון טוב למי שחס ושלום נפל במשקף זכר או בשבועת שקר. הדברים האלה, אחד מהתיקונים שלהם זה לחוס קל נדרה. גם אדם שנפל בזרע לבטלה, אז זה תיקון, אחד התיקונים, עוד פעם, לא תיקון על חשבון התיקונים של להתחבר בעולם הבא. עוד פעם, להם לא יעזור שום דבר חוץ מהתיקונים שקבעו, שקבע רבנו ארי עם התעניות שלהם. אבל בשביל ההתקרבה לבורא יתברך, בשביל ניקיון של חלק מהחיצונים שימותו, שנבראו על ידי זה, זה כן, להרוג את החיצונים. כל תשובה גורמת שהמקטרג סותם את הפה, לא יכול כבר לדבר. הדברים האלה גם יכולים להרוג אותו. בדרך כלל הם לא מתים רק על ידי קרישמה של המיטה, אבל הדברים האלה יכולים גם כן להחליש אותו, לא להרוג אותו ולהחליש אותו. כל מה שהמקטרג פחות יכול לבלבל את המוח, זה עדיף. אז יש בזה עניין, אבל לא שזה צריך ללכת אנשים ולהוציא מהפה שלהם את האוכל בשביל הדבר הזה, זה לא. אנשים בעלי היכולת שיכולים לקנות אותו, זה משהו אחר, ובזה הכסף הולך לבית הכנסת, צריך בית הכנסת, יש לו הוצאות, צריך, זה כן. אבל שילך במקומות נכונים, ולא שהגבאים יוציאו אותו על כל מיני דברים בטלים, על כל מיני שטויות. צריך לדעת, הוא נותן את זה, שהכסף הלך באמת להוצאות בית הכנסת, חשמל, מים, תיקון הספרים, דברים מסוג זה, ולא הלך, אני יודע מה, לסתם כל מיני דברים בטלים של הגבאים שהחליטו לשפץ ככה או לעשות ככה, ולעשות דברים שלא עליהם משקיעים את הכסף. חבל, הכסף בצדקה. לגבי 5 עינויים ביום הכיפורים, אני לא צריך להאריך לכם, אתם יודעים כבר את העניינים כולם, להקפיד עניית הסנדל, כמו שאמרתי בהלכות 9 באב, שכל סנדל שיש בו אור אסור, אם אין בו אור זה מותר, וחולים, כל אחד ישאל את הרב מה חולים שהם מסוכן בסכנה, איך יאכלו, מה יאכלו, מי צריך לאכול כהלכתו, מי יאכל רק בשיעורים, כל הדברים האלה כולם לגבי יולדת תוך 3 ימים, או תוך 7 ימים, או לגבי שאר חולים, כל אחד ישאל רב כדי לדעת איך לעשות אותו. יש עניין גדול לומר תהילים בליל כיפור, ויש עניין גדול ללמוד תורה ביום הכיפורים. יום הכיפורים לא פטורים מלימוד תורה. ולימוד תהילים ותורה ביום הכיפורים, זה עניין גדול מאוד לתיקון גם הברית. מדוע? אמרתי לכם שיש 365 גידים בבן אדם, כן, יש 365 ימים כמיין ימות החמה. אמרתי לכם שתשעה באב מכוון כנגיד גיד הנשה, אומר רבנו ארי, שיום הכיפורים מכוון כנגד הגיד של הברית. מכוון כנגדו, לכן כל לימוד תורה, כל עניין של התעלות, של התקדשות ביום הזה, זה חשוב מאוד לתיקון הברית, לזיכוך הברית. תיקון הברית משהו אחר וזיכוך הברית. אפשר לתקן. לוקחים חולצה, אפשר לתקן אותו גם כן עם כמה תפילות, וזה גם כן כדי להתחבר לחולצה. אבל יש מה שנקרא תיקון אומנותי, שממש מתוקן, מסודר ככה, כמעט לא מרגישים שיש שם קרע. תיקון אומנותי, זה כל מה שאמרתי, התוספות האלה שעושים אותם. אז זה, ביום הכיפורים, כל מה שעושים זה תיקון אומנותי. למה? זה היום של העבר הזה. לכן, אדם אפילו שהוא חלש ועייף, ישתדל ביום הזה ללמוד. אשריהם אלה שיכולים, יש להם הפסקה, יכולים לשבת בצהריים גם כמו דף גמרא אחר דף היומי, או כל דף גמרא אחר. ללמוד גמרא ביום הכיפורים זה דבר עצום מאוד, אנשים לא מבינים את זה. ויהי רצון שבזכות הימים הקדושים האלה, נזכה בזה לשם לגאולה אמיתית, במהרה בימינו אמן. כעת אני אכנס קצת לנקודות של השמיטה שאמרתי בתחילת השיעור שצריך לדבר עליהם. למשל,
ירק שבוודאי ידוע שהוא שייך לספיחים, שגדל בשנת השמיטה, אין לו שום היתר בעולם, ואפילו אם כבשו אותו עם ירקות אחרות ונתן טעם, כולם אסורים באכילה. כבר אמרתי שמה שרבותינו אמרו, שעת חמוכה, רוב הפירות שאם לא ידוע מותרים, רוב הירקות אם לא ידוע מותרים, זה רק תוצרת טרייה. אבל באלה שמוכסנים בקירורים ומשתמרים כמו כל הפיצוחים וכל התבלינים, זה נמשך המון זמן. זה תבלינים יכול להיות שימשך אפילו קרוב לשנה, עד שיצאו ויתחלפו בשוק. צריך מאוד להקפיד או לקנות אותם רק עם השגחה טובה שהקפידה על שמיטה כהלכתה. אבטיח למשל. אבטיח אין. עד אדר זה אבטיחים של קירור. לכן אי אפשר, צריך להקפיד בדיני ספיחים באבטיח עד חודש אדר. הבננות אפשר להקל כבר מתשרי, מי"א תשרי, מאחרי כיפור מיד. שאר הירקות רובם זה חנוכה כמו שאמרתי, הבצל היבש צריכים לחכות עד אדר, כי עדיין השוק הוא ברובו הגדול הוא הישן. גם גזר צריך להקפיד עד ראש חודש אדר, אם זה מקירור, אם זה טרי אז כבר מחנוכה אפשר לקחת, כי יש טרים כבר מחנוכה. כנ"ל גם לגבי דלורית ודלעת, דלעת אפילו צריכים לחכות יותר, גם כן עד אדר כדאי להקפיד, יש בשוק עוד הרבה מהישן ששייך לשמיטה, להיזהר בזה. כנגד זה חזרת כבר מחשוון כבר אפשר, חסה מחשוון אפשר, זה כבר חדשים בדרך כלל. הירקות האחרים, רובם הגדול, הוא מחנוכה, אם לא יודעים אם זה חדש או ישן, ורואים שזה לא שייך לקירור, אפשר להתחיל מחנוכה לקחת, כי בדרך כלל כבר הרוב הוא, רוב הירק הוא מהחדש. יש עוד כמה הלכות ששייכים לשמיטה, הם קשורים לגבי הלכות ביאור. ביאור הכוונה כשכבר נגמר הירקות האלה, או הפירות האלה, בירקות לא שייך, אבל בפירות האלה מהעצים, אסור לאכול אותם עד שלא יפקירו אותם, יוצאו ויפקירו אותם. וצריך ביום הביאור עצמו להפקיר. אז הלכות ביאור האלה, הם צריכים קצת יותר הרחבה להסביר את כל הנושא כולו, אז בעזרת השם, בשיעורים הבאים אדבר עליהם. לרצון שנזכה בעזרת השם לתהיה לחתימה טובה, ולגאולה אמיתית במהרה בימינו, אמן.